מה קורה חברים? כאן ירין. היום בסקירה הזאת אני אדבר איתכם על כמה מניות שבעיניי הן הולכות להיות מובילות נכון לשנת 2026. נטו מהגרף, נטו כי באמת אפשר לראות את הגרף אומר לך את מה שהוא רוצה לעשות. אז אני אתחיל קודם כל מטסלה, ולאחר מכן אני אעבור על עוד כמה מניות שאתם תדעו שיהיה לכם ככה אם אתם רוצים, באהבה. אז טוב, נוצר לי תהליך אחד שלם. אני לא אסביר יותר מדי על השלבים, אבל אנחנו עכשיו בשלב של פאזה D לקראת פאזה E. פאזה E אומרת לי יציאה לתוצאה. פאזה D בעצם אומרת לי, טוב, אני מתחיל להיות מוכן לתוצאה, אני מתחיל לסוף כסף אחרון ויאללה ביי. זה בגדול. טוב, אם תשימו לב אנחנו פרצנו את הקריק, בעצם את ההתנגדות שלנו, פרצנו אותה. לאחר מכן יצרנו פה איזשהו תהליך, כמו שאתם רואים, אני רואה זה בתור התבססות מחיר. המחיר מתבסס לי מעל ההתנגדות, אז ההתנגדות הופכת לי עכשיו לתמיכה. אם תשימו לב, המחיר עולה, אבל הווליום יורד. זה אומר לי הרבה מאוד, זה אומר לי מאוד מאוד מאוד, שלמחיר קל לעלות ללמעלה. אם תשימו לב, כשהמחיר ירד, נכנס פה ווליום. המחיר יתאמץ, מישהו פה קנה באזור הזה שהמחיר ירד, ולא נתן למחיר לרדת. אם תשימו לב גם פה, יש לי פה די ווליום חריג באזור הזה, וזה האזור התחתון הזה. אז המשקיע פשוט, חד משמעית יכול להשקיע פשוט כאן ולחכות עם זה. אבל אם מי שרוצה להגיד רמות דיוק אחרות, ולא לחכות יותר מדי זמן, בעיניי זו הנקודת דיוק האחרונה, זה תהליך עכשיו שיכול לקחת עכשיו כמה חודשים, אבל האחוזים מדברים בעד עצמם, אז אין בעיה. אני ארד רגע טווח זמן, אולי לתלוש שבועי. טוב, אם תשימו לב, יש לי פה ווליום, יש לי פה נרות. ווליום בעצם משקף לי את כמות המאמץ שהיה לי בנר. אם תשימו לב, שתי הנרות האלה נראים יחסית פחות או יותר אותו הדבר. אבל הווליום של הנר קונים יותר קטן מהווליום של הנר מוכרים. וזה אותו גודל נר. אני מבין שלמחיר קל לעלות ללמעלה. יכול להיות שעדיין נשארו לי פה מוכרים אחרונים. אז יכול מאוד להיות שהמחיר ימשיך לדשדש באזור הזה. להעיף את המוכרים האחרונים, ואז משם להכין את עצמו לתוצאה. אני באופן אישי הכנסתי פעימה באזור הזה, לפני שהוא מתקפל, לא נורא. אם תשימו לב גם פה, המחיר ירד, שימו לב כמה ווליום יש לי פה. המחיר עלה, הווליום גם עלה, אבל פחות ברמה הזאת. אני מבין שלמחיר קל לעלות, ומה שנשאר לעשות זה להעיף את המוכרים האחרונים, לפני שהוא באמת יוצא לתוצאה. אז בעיניי זה אחלה השקעה. אופציה שיכולה להיות אפילו, זה שהוא ירד לכאן, לאזור הזה איפה שהגאפ הזה, נדשדק קצת, תיצור לי איזשהו מיקרו תהליך, טווח קטן יותר, שעתי, חצי שעתי, רבע שעתי, ואז משם יוצר לי מגמה שהיא עולה, ואז זה מסתמל לי גם שהמחיר רוצה לעלות ללמעלה. ממש רואים את ההבדלים בין הקונים למוכרים, הנר הזה פחות או יותר אותו גודל, אבל תראו את המאמץ בין הנר הזה לבין הנר הזה. נטו היצע וביקוש ופרייס אקשן. טוב, לאחר שהבנו את זה, הבנו שהמחיר קל לעלות ללמעלה, מה שנשאר פשוט זה לחכות לפריצה שלו. זה שיגיע, בעיניי אני חושב שזה מאוד קשור לארנינגס הזה, זה קשור מאוד. יכול מאוד להיות שאנחנו נראה איזשהו פיצוץ בארנינגס, כי המחיר מת להתפוצץ. זו הדעה שלי. אחרי שדיברתי איתכם על טסלה, אני רוצה לדבר איתכם על נייק בקצרה. נייק זו מניה שהיא יותר כבדה. נתעלם מזה. אוקיי. נייק זו מניה שהיא יותר כבדה, אז זה התהליך הגדול שלי. אם תשימו לב, רגע, אני אחריג, אם תשימו לב, כל העלייה הזאת 230% התרחש לי בלי ווליום. ודווקא באזור
הזה שהמחיר ירד, נכנס לי פה פצצה של ווליום. אני מבין שנכנסו לי פה מלא קונים, קנו לי פה את כל ההיצע שהיה לי, וזה למה גם המחיר נבלם, והוא לקראת יציאה. הוא לקראת יציאה לדרך, זה יכול לקחת גם כמה ימים, כמה שבועות, כמה חודשים, ניכנס רגע יותר לטווח הקטן, ונבין. אם תשימו לב, אני רוצה שאתם תדעו רגע, שתראו, שימו לב לנר הזה עם הכמות ווליום הזאתי. אני רוצה רגע לראות מתי היה לי כמות ווליום כזאתי בפעם האחרונה. כשאני מסתכל אחורה, אני רואה שהכמות ווליום האחרונה שהייתה לי זה היה כאן, באזור הזה. איזה קטע? דווקא באזור הזה, אוקיי? דווקא באזור הזה שהווליום היה תואם, התחילה לי מגמת העלייה. דווקא מהאזור הזה, המניה עלתה 1740%. דווקא מהאזור הזה עם הווליום שהוא תואם. אז אני לא אומר שעכשיו נעלה 1700%, אני אומר שנעלה, אבל אני גם לא יודע מה תהיה העוצמה של העלייה. יכול מאוד להיות שאנחנו נעצר באזור הזה, יכול מאוד שנעצר באזור הזה. אפילו אם אתם רוצים להגזים איתכם, אני יכול... מתח לזה לרגע. בואו נראה באמת. עכשיו אני הולך איתכם רחוק. אוקיי, הפריצה הזאת יכולה להגיע אפילו לאזור הזה של 230, 270, אולי ל-350, אני לא יודע. עכשיו, אני לא מכוון ליעדים האלה כי אני לא יודע אם זה יגיע. מה שאני יודע זה שאני פשוט משקיע. ורואה את ההיצע והביקוש. אני רואה את ההיצע והביקוש, ולפי זה אני יודע. מה שכן, העלייה שהולכת להיות, זאת לא תהיה עלייה של כמה אחוזים בודדים, ולמשקיע פשוט, למי שרוצה להשקיע לטווח רחוק, כי זה מניה עכשיו של כמה שנים, כמה חודשים, כמה שנים, אין לי שמץ. זה אחלה מניה. נגיד על הרגע. טוב, כשנסתכל על הטווחים הקטנים, נסתכל נטו על זה. אני לא רוצה לסבך אתכם. אם תשימו לב, טוב. זה התהליך שלי, כמו שאתם רואים כאן. המחיר ירד מתחת לטווח שלי. מה זה אומר? זה אומר שזה אזור טוב לקנות בו סחורה. למה? כי המחיר יעלה. בתור משקיע זה אזור טוב לקנות סחורה. בלי קשר לזה, מדווחת, מתי מדווחת? בואו נראה. היא מדווחת מחר. מחר המניה הזאת היא מדווחת, ולפי איך שזה נראה, את 3 ימים. טוב, אני עדיין לא יודע בוודאות להגיד, מה שכן, אני יודע בלי קשר לזה שהמניה צריכה לעלות למעלה. אני רוצה להיות איתכם מדויק, פשוט. טוב, מה אני רוצה לראות כאן בעצם עכשיו? מה שאני רוצה לראות כאן, אני הולך איתכם ממש עכשיו לצווחים של המיקרו, 4 שעתי, כנראה שזה לא רלוונטי לרובכם, אבל מה שהייתי רוצה לראות באמת, זה לראות פה איזושהי התנגדות, אולי איזשהו פה תהליכון, ולראות יצירת מגמה עולה. ברגע שאני רואה שהיא יוצרת לי מגמה שהיא עולה, שהיא שוברת לי שיאים קודמים, אני מבין שטוב, המניה הזאת רוצה להמשיך הלאה ולהיכנס לטווח, לשבור את ההתנגדות ולהפוך את ההתנגדות לתמיכה, ולהתחיל לשחק לי כבר בטווח הזה. יכול להיות שהיא פשוט תעלה למעלה ככה, יכול להיות שהיא תדשדש, תשחק,
זה לא משנה לי, העיקר שהיא תעלה. בעיניי מיותר, פשוט להשקיע ולשכוח במניה הזאת. מבחינת פרייס אקשן היא נראית ממש ממש טוב. טוב, אחרי שדיברתי איתכם על נייק, אני רוצה לדבר איתכם על לילי. אוקיי. טוב. בטח אתם לא זוכרים, אבל דיברתי איתכם בסקירות קודמות על לילי כשהייתה כאן באזור הזה, שנכנסתי בה, ויצאתי באזור הזה, משהו כזה, לא כזה זוכר. אז זה לא אומר שנגמרה לי עכשיו המגמה, מגמת העלייה, לא נגמרה לי בעיניי מגמת העלייה, בעיניי מה שעכשיו הולך לקרות, זה מה שהייתי רוצה לראות זה איזשהו תהליך של דשדוש, לראות פה איזשהו תהליך, למה? בשביל להמשיך לעלות למעלה, ליד הזה וליד הזה. עכשיו, אם נסתכל על זה בטווח הדו-שבועי, אפשר לראות מה קרה לי כאן. פאזה A יפה, פאזה B יפה, פאזה C יפה, יש לי פה LPS, יש לי פה LPS, פה אנחנו פשוט לא עשינו פה LPS באמצע, ופשוט המחיר טס ללמעלה, וזו הסיבה למה אני גם חושב שהמחיר יכול לדשדש פה טיפה, כי הוא יתאמץ פה יותר, אוקיי? הוא לא לקח רגע איזה מנוחה, איזה נקודת תמיכה, הוא פשוט טס למעלה ושבר. אני עדיין שורי על הגרף, אני פשוט חושב שיכול להיות שהמחיר ידשדש באזור הזה, ואם אני אכנס אתכם לטווח הקטן יותר, טוב, נראה טוב, סבבה. שימו לב, אם המחיר יסגר לי ככה, נר קטן, נר גדול, ווליום גדול, נר קטן, כאילו זה הפוך, זה אמור להיות הפוך כאילו, אני מבין שזה סימן של היגמרות מוכרים. וזה אמור לסמן לי בעצם היגמרות מוכרים, ומה שאני הייתי רוצה לעשות בעצם, זה להיכנס באזור הזה, בפקודת סטופ. כי אחרי דבר כזה, המחיר פשוט צריך לעלות ללמעלה. את זה אני אדע כבר מחר, אם כן, טיסלאם, מה שנקרא, וזהו. זה נכון לגבי המניה הזאת, איפה אני חושב שהיא תעלה, באזור ה-14 ל-37%. טוב, אני אדבר איתכם גם על... הנה. הייתי אמור להיכנס למניה הזאת, אבל משום מה קולמקס לא אפשרו לי את הכניסה במניה הזאת, אז ביטלו לי את הפקודה כאן. אבל אם תשימו לב, המחיר מתחיל להתאמץ כאן. טוב, טווח דו-שבועי. המחיר ממש התאמץ לעלות, לאחר מכן הוא ירד בקלות, מייצר לי עכשיו LPSY, ובעיניי שפריץ ללמטה. אני כיוונתי את היד הזה כיד ראשון, אבל לצערי ביטלו לי את הפקודה. אם נשים לב, היה אפשר להבין בעצם שהמחיר מאוד חלש, כי אפילו לא הצליח למלא לי את ה-FVG, הוא ניסה, לא הצליח, אני הבנתי שהוא ממש חלש, ניסיתי בכל פעם לייצר FVG חדש, לראות אם חוזר, הוא לא הצליח. אז הבנתי שמצאתי איזושהי נקודה, ורציתי להיכנס בה, אבל לא נתנו לי. ככל הנראה יכול להיות שזה לא אמור להיות העסקה שלי. גם אם כן, לא נורא. טוב, אחרי שדיברתי איתכם עם זה, בואו נדבר רגע על מניית סופאי. בקצרה, אני חושב שמניית סופאי הולכת לרדת. כל השוק הזה הולך לרדת. המניה הזאת הולכת לרדת, אם תשימו לב, אני הולך על הטווח החודשי. שימו לב כמה ווליום נכנס לי בעלייה. אני מבין שהמחיר ממש יתאמץ לעלות ללמעלה, מה שכן, אני מבין שעכשיו אמורה להגיע לי איזושהי ירידה מסיבית, איזושהי ירידה חדה, ככל הנראה.
אני עוד מעט הולך לתזמן את העסקה שלי, כנראה בימים הקרובים, מה שכן, אני אכוון איתה באזור ה-30%, משהו כזה, עד שתגיע לי להתנגדות הזאת כאן. אם אני אראה שהמחיר חזק והוא מצליח להחזיק אותו, מצליח לקרוס מתחתיו, אז יכול להיות שהמחיר ירצה עוד להמשיך לרדת למטה, אולי לאזור הזה, ואולי יותר למטה, אין לי מושג, אבל נכון לי כרגע, היעד הראשוני שלי זה 30-35%, שזה נחמד. אפשר להרוויח גם מהלונגים וגם מהשורטים. אז לפני שאני אסיים רגע, נסתכל על ה-S&P ככה, נסגור על זה בצורה כזאת כללית, גם תדעו מה קורה בשוק המניות. טוב, בתמונה הגדולה ה-S&P רוצה לרדת. זה כבר דיברתי על זה בסקירה הקודמת, ה-S&P רוצה לרדת, ונכון לכרגע מה שקורה לי עכשיו. בוא נכנס מחר בשעתי, המחיר נראה גם מסריח. המחיר נראה גם בטווחים הקטנים כאילו רוצה לרדת. טוב, אין יותר מדי. המחיר נראה מסריח, ככל הנראה אנחנו נרד, אם נרד לאזור הזה. יכול להיות שנשבור אותו, יכול להיות שנרד יותר. זה בטווח המיקרו של הימים. זה בגדול. לגבי, יודעים מה? אני אשלב טיפה קריפטו גם למי שראה, ככה אם יש לו השקעות וכולי, שידע בדיוק איך להשקיע. אני אדבר איתכם רגע על איתריום. איתריום די הדאיג אותי ואני סגרתי את כל ההחזקות שלי בו. סגרתי בטיפה הפסד, אבל לא נורא. מה שקרה לי כאן בעצם, זה שהתעלמתי מכל הווליום שנכנס לי כאן. לצערי. אני מבין שהמגמה הזאת התאמצה לעלות ללמעלה, והתהליך הזה, זה חד משמעית היה תהליך פיזורי, שיכולנו לזהות אותו מההתחלה. ומה שקרה לי כאן, אני רואה זה בתור LPSY. אני רואה זה בתור LPSY לירידות. עכשיו, יכול להיות שעכשיו לא נרד יותר מדי לאבדון, כן? אבל אני צופה שאנחנו נרד יותר לאזורים של ה-2240. זה באזור הזה נכון לעכשיו, לפי איך שזה נראה. אם ייכנס לכוח קונים, אז ייכנס כוח קונים. אם נראה שעדיין, המחיר עדיין חלש, אז יכול להיות שהוא יוצא לרדת עוד יותר לאזורים האלה. אבל אני לא מאמין שהוא יגיע לשם, כי לא ייתנו להגיע לשם. אז ככל הנראה יכול להיות שהמחיר יהיה די ריאלי להגיע לפה. זה בתמונה הגדולה. אז תנהלו את ההשקעות שלכם כמו שאתם יודעים ורוצים לעשות. וזהו בגדול. שיהיה לכם אחלה ערב טוב, ונתראה בסקירה הבאה.